אני שמח להציג בפניכם את מרכז התעסוקה וההכוון הכלכלי החדש של ביתר. כאן כל תושב ימצא את המקום המושלם לצמיחה ולשיפור כלכלי. כאן תמצאו את כל אפשרויות לימודי המקצוע, מכרזים המיועדים לחרדים, ואפילו קורסים מקצועיים וסמי-מקצועיים. דבר שיהפוך את תחום הנוער והצעירים בעיר, מתרבות ופנאי עד לקורסים ללימודי מקצוע ברמה הגבוהה ביותר לנוער ולצעירים, דבר שיעשה עתיד טוב יותר לכולנו. משל"ט ביטחוני מורחב פנים שיתעסק עם כל בעיות הביטחוניות בתוך העיר, הן מבפנים והן מבחוץ. ואגד את כל גופי החירום של העיר, כולל ארגוני הצלה והחירום בתוך העיר. אני מביא לכם כוח של מפלגת שלטון, אבל אני מחויב רק לתושבים. לאנשים שאין להם ייצוג בעירייה ולאנשים שלא מקושרים, אני אייצג את כולכם. שימו לב לביתר, שימו ל"ב בקלפי.